אנחנו כאן היום מחדשים את בית המדרש ונוטעים נטיעה משולבת, נטיעה שיש בה נטיעה של להידבק בשכינה במובן הזה של תורה, של בניית תלמידי חכמים, ונטיעה במובן הזה של לבנותיה של יישוב הארץ. מחברים ביום ט"ו בשבט הזה תשע"א את שתי התשובות של הגמרא. כולנו ביחד באנו לשמוח בשמחה המיוחדת הזאת. בשעה טובה ומוצלחת, לאחר 38 שנה מיום היווסדה של הישיבה, אנחנו חונכים את בית המדרש המחודש, ובפה מלא שיר אנחנו אומרים מזמור שיר חנוכת הבית. מבקש להביא את ברכתה של קהילת חיספין, שרבים מתושביה, מבניה, הם מתלמידי הישיבה בהווה ובעבר. כאן הוא מקור היניקה שלהם. אל המקום הזה הם נושאים עיניים בכל עניין ובכל דבר. בדברי המדרש, שעל ידי כך שאדם מחזיק ומקים את התורה, הרי הוא נעשה שותף לה. נזכה בעזרת השם ללמוד וללמד במקום הזה, לשמור ולעשות מתוך הרחבת הדעת. התחדשות, הצמחה של דבר גדול, אחריות למדינת ישראל בתוך עולם של מסורת גדולה שאנחנו הולכים ובונים מעליה קומה ועוד קומה. ברכה גדולה בשם משפחת מרכז ישיבות בני עקיבא לישיבה הנפלאה הזאת, ישיבת הגולן. בעזרת השם נעשה ונצליח. תודה. הזרקור שמאיר על כל הגולן ומכאן על ארץ ישראל כולה בבית המדרש הזה. ככה בונים חברה, ככה בונים מדינה, ככה בונים עולם. כי אמרתי עולם חסד ייבנה. יישר כוח לכל העוסקים במלאכה. זה ערב מאוד מרגש, לא רק בשבילי, גם כן בשביל כל המשפחה המורחבת שלנו, ובפרט אמי מורתי, שזכינו להעלות את נשמת אחי וגיסתי, שיקרא על שמם בית מדרש. כל הקורבנות לעתיד יש שיטה יתבטלו חוץ מקורבן תודה. אני באמת רוצה להודות שאנחנו זוכים, וגם אחי בשמיים עם רעייתו, לזכות כל כך גדולה.